בסייעתא דשמיא נאמר מסר קצר לפרשת במדבר. רש"י מביא בפרשת במדבר את סדר ארבעת הדגלים שהיו לבני ישראל. אז כתוב שבדגל מחנה ראובן ישבו שם שלושה שבטים, ראובן, שמעון וגד. בני ראובן היו קרובים לבני קורח. אוי לרשע, אוי לשכנו, הושפעו מקורח ובניו אליצור בן שדור, שהיה נשיא שבט ראובן. נשיא שבט ראובן, מה זה נשיא שבט? אנשי שם, כל פעם שרוצים, בעלי רוח הקודש, קריאה מועד, נהיה חוטה, נשרף למוות, 250 ראשי סנהדראות. למה? אומר רש"י, אוי לרשע, אוי לשכנו. יש להם עוד שכן בתוך הדגל, שמעון. בבנות מואב, שמעון גם חטאו. ביניהם היה שבט גד, השבט היחיד שלא חטא. מי השבט היחיד שלא חטא בתוך הדגל של מחנה ראובן? שבט גד. איך זה קרה? אומר החתם סופר. רש"י שואל, פעם כתוב עצבון מבני גד, פעם כתוב אוזני. תחליט, קוראים לו עצבון או קוראים לו אוזני? אומר החתם סופר. הגמרא בכתובות דף A אומרת, למה האצבעות של האדם הן כמו יתדות עגולות, כדי שהוא יוכל לסתום את האוזן ולא לשמוע דברים שאסור לשמוע. האצבע של האוזן היא בדיוק, האצבע של היד היא בדיוק סותמת את החור של האוזן. היא בגודל לסתום את חור האוזן. בני גד ראו גם בני ראובן חוטאים במחלוקת קורח. בני שמעון בנות שיטים. הם שמו את האצבעות באוזניים. אצבון. היו משתמשים באצבעות כדי לא להיות מושפעים. אומר, אחרי שכבר נגמרו החטאים, חזרו להיות אוזני. אז הם חזרו להיות אוזני. בואו תסתכלו, כתוב בחז"ל שבני גד היו גיבורים, והרוגיהם, כשהם היו הורגים בארץ ישראל את כל הכנענים שגרו בארץ, הכנענים, הגמרא אומרת, קראו להם אמוריים, שמי שהיה רואה אותם אוחז אותו מורה, פחד, איזה גבורה הייתה להם. בני גד היו חלוצים ראשונים לפני כל המחנה, והיו, וטרף זרוע אף קודקוד, הוא היה מוריד ראש עם יד. מישהו חשב, למה הם הרגו בצורה כזו דווקא? הם השתמשו בידיים לסתום את האוזניים שנמצאים בראש. מי שישתמש בידיים ובראש לקדושה כדי לנצל מעבירה, יש לו כוח לטרוף זרוע אף קודקוד. בואו נסתכל מהצד השני. מביא רש"י שדגל מחנה יהודה היה סמוך למשה רבינו. טוב לצדיק וטוב לשכנו. מי היה במחנה יהודה? מחוקק מבין רגליו כל הסנהדרין. בני יששכר, אומר רש"י, בדברי הימים כתוב שהיה 200 ראשי סנהדראות מבני יששכר. כמה שנים זה היה אחרי משה רבינו? 400 שנה אחר כך. 400 שנה אחרי הסיפור של משה רבינו, לבני יששכר יש 250 ראשי סנהדראות, שכותב הרד"ק בדברי הימים, שהם לימדו תורה את כל ישראל, היו הפוסקים של כל עם ישראל. אתם יודעים למה? כי לפני 400 שנה, הסבא של הסבא של הסבא שלהם ישב ליד משה רבינו. שכן של משה רבינו. מה זה קשר לקדושה? מה זה שכן טוב? שואל בספר פענח רזה. זה אחד מהראשונים. שואל קושיה עצומה. לבני דן, השם של הנשיא שלו, אחיעזר בן עמי שדאי. לבני נפתלי, הנשיא של השבט שלו, אחירה בן עינן. איזה מין שם זה אחירה? מי נותן כזה שם? אחירה? אומר הפענח רזה, אחד מגדולי הראשונים. הוא אומר ששבט דן היו מחוץ לענני כבוד. פלט אותם הענן. אומרים חזה, למה? כי היה בידם פסל מיכה. יהודי אחד עובד עבודה זרה. הם לא רצו שיזרוק. שיש עבודה זרה, אי אפשר להיות בתוך קדושה. פלט אותם הענן. הם לא מגעצים להם את הבגדים, לא מנקים, סובלים את חום המדבר, יש נחשים, יש הקרבים. מי גורם להם את כל הצרות האלה? יש להם עבודה זרה, והם לא עוזבים את העבודה זרה. אומר הפענח רזה, בני נפתלי היו צועקים. עכשיו, דן ונפתלי, הם היו אחים גם מאבא וגם מאמא. כל השבטים היו אחים רק מאבא לדן. אבל מי היה השבט שהיה אח של נפתלי, גם מאבא וגם מאמא מבלעה? זה דן ונפתלי. בא שבט דן, והיה צועק לאח שלו, אחי, רע. לא, אחי עזר, אחי עזר, זה הנשיא של בני דן. אחי, בוא תעזור לי.
בן המשדאי, גם אנחנו הבנים של השם. אז בואו תעזרו לנו. ענו להם בני נפתלי, אחי, רע, אתם יש לכם רע, יש לכם עבודה זרה בתוך הבית. בגלל זה בן, מה חוצץ בינינו? עינן, הענן. אתם יודעים מי גרם לכם את כל הנפילה? שאתם לא נמצאים איתנו? כדי שלא נהיה שכנים של מישהו רע. זה הסיבה. תזרקו את הדבר הזה. זה מפיל את כל הבית. זה הורס את כל האווירה. כותב רב משה מאיבי. אני לא יודע אם אתם יודעים שהדיבוק אמר שהגאון מווילנה, היה איזה דיבוק שגילה, הוא נקרא שלישי בשמיים במעלה. רב משה היה לפניו. הגאון מווילנה היה חברותה שלו. הוא אומר, למה הוא היה לפניו? כי הוא לא היה מפורסם. הוא אמר שמי שבבית שלו מברך ברכת המזון מתוך ברכון, ינצל משרפות. שם הבתים היו מעץ. הבית שלו לא יישרף. למה? הוא הכניס עוד קדושה לבית. הוא הכניס עוד ברכה לבית. אנחנו לא קולטים מה זה לשבת במקום קדוש. מה זה לשבת? כתוב, שניים שושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. אם אתה רואה שושבים שניים, והם לא צריכים לדבר דברי תורה. מה קרה? למה במקום הזה קשה להם לדבר דברי תורה? כי בגלל שהיה פה קודם מושב לצים, אז המקום הזה הושפע לרעה. אני רוצה לספר לכם. הגאון רב שמואל בירנבוים היה ראש ישיבת מיר בארצות הברית. הוא נסע למקסיקו. וכשהוא הגיע למקסיקו, הוא בא לבקש תרומה מאחד העשירים. ואותו עשיר פרץ בבכי ואומר לו שמס הכנסה התלבשו עליו. הם עושים לו בדיקה בספרים ויש לו באמת בעיות קשות. ואם הוא יתפס והוא לא יודע איך להינצל מהם, לא רק שיתנו לו כנסות שהוא יפשוט הרגל, הוא ייכנס למאסר ממושך. הוא אומר לו, אם הרב ייתן לי יצא איך אני ניצל מהידיים שלהם, אני מבטיח לרב שבסיעת הדשמיה אני משנה, ייתן תרומה גדולה לישיבת מיר ויתמוך בתורה כל ימיי. באמת רב חיים קניבסקי אומר שהיצא להינצל ממס הכנסה, זה לתת מעשרות. הוא אומר, תקפיד על חומש, אתה תראה שמס הכנסה יעזוב אותך. אני מכיר כמה אנשים שרב חיים קניבסקי נתן להם את ההיצעה הזאת. אבל רב שמואל בירנבוים אמר לו ככה, איפה יושבים החוקרים שבאים לחקור אותך? הוא הראה לו שתי כיסאות. אמר לו, בוא. רב שמואל בירנבוים יושב על כיסא אחד, ממול, שאחד החוקרים ישב, והעשיר ישב על הכיסא השני. אמר לו, אני אגיד לך, אמר לו גמרא, אמר לו מה שכתוב בגמרא, אמר לו מה שאומרים רש"י ותוספות, אמר לו מה שמקשה רב עקיבא איגר, ואמר לו שמואל בירנבוים, תירוץ על רב עקיבא איגר. הסביר את זה עד שהעשיר הבין. אמר לו, כשהחוקרים יבואו, תושיב אותם על הכיסאות האלה. תקפיד, תזיז את הכיסאות, שישבו רק על הכיסאות האלה. באמת החוקרים הגיעו, הושיב אותם על הכיסאות, הם בודקים את הספרים, אומרים שהם רואים רק כמה הערות, נתנו לו הערות, ונתנו לו איזה כנס קטן, וגמרו את הסיפור. והוא שלח תרומה נכבדה. אמר לרב שמואל בירנבוים, מה עשית? אמר לו, בכיסא שדיברו עליו דברי תורה, המקום מתקדש. כשהמקום מתקדש, רשע, משהו רע, לא יכול למצוא שם מקום. לא יכול למצוא הצלחה. לא יכול. אתם יודעים למה התורה של תלמידי רבי עקיבא נגמרה ומתו כולם? כי לא הייתה קדושה במקום שלהם. למה לא הייתה קדושה? כי הם למדו את התורה בלי מידות טובות. אתה רוצה שהמקום יושפע לקדושה? איך אתה עם השכנים? איך אתה עם האחרים? איך אתה עם הסביבה? זה המבחן שלנו. טוב שכן טוב מאח רחוק. נדע לקדש את המקומות שבהם אנו נמצאים. אני מביא לכם, הגאון רב מנציון מוצפי, כותב שלא יודע בשם מי הוא הביא את זה, אומר שהוא ראה בספרים הקדושים, שבית כנסת שמזלזלים בקדושתו, החזן של אותו בית הכנסת, השליח ציבור כלומר, והרב של אותו בית הכנסת, זה הסטרא אחרא. אוי ואבוי לנו אם השליח ציבור שלנו יהיה הסטרא אחרא, איזה גזרות הוא מבקש לגזור עלינו. הרב דורש בשמיים איזה עונשים לתת לנו. אתה רוצה לסלק את זה? מקדשי תיראו. תדע מהי הקדושה של בית כנסת. מהי הקדושה של בית מדרש. לקדש את המקום. לחפש שכנים טובים.